גולד לייבל 10,000 של ליקוי מולי, העוצמה למנוע שלך. גולד לייבל של ליקוי מולי הוא התרופה למנועי הזרקה אשר מותקנים במרבית המכוניות המודרניות בימינו. צינורות דלק סתומים מונעים הזרקה מדויקת, וכמו כן הצטברות פיח למזרקים מפריעה לזרימה התקינה של הדלק. לאחר פעולת ניקוי מערכת ההזרקה, משתמר המינון הנכון של הזרקת הדלק ופירוקו המושלם. המנוע פועל בצורה חלקה יותר, וביצועיו משתפרים. צריכת הדלק יורדת, וכן זיהום האוויר. כל זה מסייע לשמירה על איכות הסביבה. גולד לייבל של ליקוי מולי מנקה ביסודיות גם את השסתומים של המנוע. כאן אפשר לראות מנוע רגיל הפועל בצורה חלקה למדי. חלקה למדי? בכל פעם שהמנוע שורף את הדלק, השסתומים נסתמים, וזה בהחלט נורמלי. לשארית הפיח שנצבר, השפעה שלילית על ביצועיו של המנוע ועל פעולתו החלקה. גולד לייבל מונע הצטברות משקעים על השסתומים ומסיר את הפיח והמשקעים הקיימים מהם. גולד לייבל 10,000 נותן עוצמה למנוע שלך. גולד לייבל של ליקוי מולי הוא המוצר שלנו גם למנועי דיזל. כשכך, גם למנועי הדיזל החדשניים ביותר קשה להתמודד עם טמפרטורות נמוכות. גולד לייבל של ליקוי מולי הופך את הסולר לדליק יותר ומאפשר התנעה קלה יותר גם בימים קרים מאוד. הוא מסיר פיח מהמזרקים והופך את מנוע הדיזל שלך לטורבו, פועל בצורה חלקה יותר, סופח את שאריות המים שמצטברות במערכת, ושריפת הדלק הופכת אופטימלית. גולד לייבל 10,000 נותן עוצמה למנוע שלך. כמו שראינו זה עתה, גולד לייבל 10,000 עושה את כל הפעולות האפשריות, כך שהספק המנוע, כוחות סוס, יעלה משמעותית. פעולה שקטה וחלקה של המנוע. התנעה קלה ומהירה. חיסכון משמעותי בדלק. שמירה על סביבה ירוקה וידידותית. השתמש בו 1 ל-10,000 קילומטרים ותיווכח בהבדל. ב-17 ביוני הכנסנו למכון קומפיוטסט בראשון לציון פז'ו פרטנר שנת 2002 שנסעה כ-100,000 קילומטרים. רצינו לבדוק את הספק המנוע וחהות העשן הנפלט ממפלט הרכב. נתוני הבדיקה היו: הספק בגלגלים 35.6 כוחות סוס וחהות עשן של 23.7% ו-0.6K. מיד לאחר הבדיקה הוספנו למיכל הדלק שהיה מלא עד מחציתו את תכשיר הניקוי גולד לייבל 10,000, שלפי הצהרת היצרן גורם להסרת פיח מכל מרכיבי מערכת הדלק במכונית, גורם לזרימת דלק תקינה, מפחית את כמות הגזים הרעילים הנפלטים מהרכב, ובסופו של התהליך גורם לעלייה בהספק המועבר מהמנוע לגלגלים וכמובן לחיסכון ניכר בצריכת הדלק. האומנם? 6 ימים מאוחר יותר, ב-23 ביוני, בדקנו פעם נוספת את המכונית. לאחר הבדיקה, אפילו אנחנו שידענו והאמנו במוצר, נדהמנו מהתוצאות. הספק המנוע המועבר לגלגלים עלה ל-40 כוחות סוס, שזה שיפור של 12% בביצועי המנוע,
ואחוז קהות העשן ירד מ-23.7% ל-7% ומ-0.6K ל-0.2K בלבד, ירידה של 70%. ענק, לא יאומן. נוסף על כך, דיווח הנהג על ירידה בתצרוכת הדלק, מ-600 קילומטרים נסיעה למיכל דלק ל-700 קילומטרים נסיעה למיכל דלק. גולד לייבל 10,000 עשה את שלו ובגדול. הבטחנו הסרת פיח שתגרום לעלייה בהספק המנוע. קיימנו. ירידה בכמות הגזים הרעילים הנפלטים מהמנוע. קיימנו. ירידה בצריכת הדלק. קיימנו. או כמו שכולם אומרים, גולד לייבל 10,000 של ליקווי מולי נותן עוצמה למנוע שלך.